ערב שבת שלום לכולם, לומדים ספר דרך החיים, כבוד קדושת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, מנת להפיץ את המעיינות חוצה. אנחנו פרק צדיק ח', אז קודם, כרגלנו, קודם אנחנו נקרא את הפרק, כי הרבה אומר שצריכים קודם את אותיות הרב, זה הלשון של הרבה. ואחרי זה ננסה מה שנצליח להבין בעזרת השם יתברך. טוב, וזהו גפן ממצרים חולה, שבטבעת גפן יש שני סגולות, אחת תחת הגימל והשני תחת הפי. גפן כותבים גימל סגול, פי סגול, הבן תחת הפה, ואין סגול התחתון, סגול העליון, חולים. ביור העניין, סגול העליון שהוא כתר חוכמה ובינה, היינו כאשר כבר גפן זה נסעה ממצרים לארץ ישראל, עד שהגדילה שם, עד שכיסו ערים צילה. היינו שנכנסו ערים שהן אהבות בצילה. והוא שלוש נקודות, זה כתר חוכמה ובינה. כמו שכתוב, ויטיבך וירבך מאבותיך, חולה. איפה זה? שזהו בארץ ישראל על ידי קיום המצוות, ששורשן בחינת המקיף דקטר חוכמה ובינה, שלמעלה משורש האבות, שאין בחינת חסד גבורה תפארת חולה. מה שכתוב צילה צל, כמו שכתוב השם צילך, פסוק אומר השם צילך על יד ימיניך. וזהו מלמעלה למטה, כשהקדוש ברוך הוא עוסק בתורה ובמצוות, וכך היא ממטה למעלה, מן התורה ומצוות לכנסת ישראל שעולה בחינת מקיף דאור חוזר, כצל הארץ שגוברו מאוד נעלה. והנה באמת צילה דגפן זהו למעלה, גם משלוש נקודות דקטר חוכמה ובינה שנקרא סגול העליון כנל. והנה ידוע דשורש אהבות בכתר, והיינו כתר חוכמה ובינה שבכתר עצמו. והנה במשיח שהוא כנסת ישראל, כתיב בה וגבה ונשא מסתרה דאברהם ויצחק מאוד, מסתרה דיעקב חולה, שזהו חסד גבורה תפארת דעתיק יומין שלמעלה מכתר חוכמה ובינה דאריך אנפין. כידוע דחסד דאריך אנפין מלובש בגולגלתה חולה. ואומנם מה שכתוב אנוכי נתעתיך שורק, כולו זרע אמת, שזהו כמו שהיה גפן במצרים קטן ביותר, יגדל למעלה גם בחינת חסד גבורה תפארת דעתיק יומין, והיינו בגימל ראשונות דעתיק יומין, מבחינת מקיפים לגימל ראשונות דעתיק יומין. הוא שאמר כיסו ערים צילה, והוא שורק ענן. שורק. וביור הדברים, הנה יש להקדים מה שכתוב, ורס תכלי באמונה חולה דאמונה זו עתי בבחינת המלכות, שנקרא אמונה שמקבלת מזעיר אנפין, שנקרא אמת. כמו שכתוב, יהיו אמת ויהי אמונה. וזהו מה שהלכו כנסת ישראל במסירות נפש אחרי השם במצרים, רק בחינת אמונה פשוטה, שהוא הביטו לעצמי מכל בכל, שלמעלה מהירנה רצון ושכל חולה. וזהו, והרסתיך לי באמונה, זהו בחינת אירוסין דאלם, והמארס בה מבחינת אמת שהוא סגול, סגול התחתון וסגול העליון הנ"ל. דיו אמת, וזהו אמת ואמונה חולה. והנה, באמונה זו יש שלוש מדרגות, זו תחת זו. והוא כמו נקודת השורוק, ג' נקודות זו תחת זו. בעניין דכל נקודה מורה בחינת הביטול הפשוט שבלא טעם, והוא מצד בחינת מבחינת עצמית חולה. ואומנם יש בו חילוק מדרגות חילה, אם מצא בו הביטול לעין העצום הזה ברצון ושכל, במה שמבטל כל רצונו ושכלו חולה. מכל וכל מצד תוקף האמונה, וכמו לכתף חחריי במדבר חולה. ואחר כך במתן תורה שעל כל דיבור חולה פרחה נשמתה מצד תוקף ההתפעלות המידות שבלב חולה, ונקרא ביטול כנקודה במידות, ואחר כך ויינו ויעמדו מרחוק בשפלות והכנעה עצומה,
שלא יכלו לגשת כלל, וזהו ביטול היתר אחרון בו יותר עליון, כי ג' נקודות דשור, הוא קרא זה, הן זה תחת זה באלכסון נקודה אחת, ביטול הרצון והשכל לעין, בנקודה שתחתיו ביטול המידות לעין, בנקודה השלישית ביטול בגוף, כמו שלא יכלו לעמוד וינוחו לה. וכמו כן השפלות דכובד ראש היא רק הכנעה עצומה והיא עולה על כולנה למעלה, גם נקודו, נקודה דקטע חוכמה בינה של נקודה של גבי שתי נקודות, שנקרא סגול העליון, אינו רק הרצון שלמעלה מן הטעם והשכל, וזהו נקודה עליונה בשורוק, וכן נקודה שתחת שתי נקודות דחסק גבורה שנקרא סגול התחתון, אינו רק הביטו לעין במידות, שהוא מבחינת תפארת, כמו שכתוב במאמר אחר בפירוש נוראותיך, שתפארת עולה בתפארת דקטר עד נקודה דקטר של גבי חוכמה ובינה. אבל שורוק זה בנקודה השלישית שבעלייתו אגבה למעלה מסגל העליון, והוא מפני שבחינת הכנעה פשוטה זו, משהו ביידיש, לא מבין יידיש, מביא וממשיך לבחינת העין האמיתי, נישט קייט. זה נישט, נישט זה לא, קייט זה נישט קייט, לא יודע. מביא וממשיך בחינת העין האמיתי שלמעלה, מבחינת עין דפנימית, פנימיות הכתר, והיינו מפני כלל הידוע דאור אין סוף עצמו אינו שורה רק בדבר שפל מאוד בתכלית השפלות, וכמו שכתוב קרוב השם חולה את מי אשכון חולה ודל. וזהו גפן שני מיני סגול נהפך סדרן בחינת שורוק נתעתיך ונקרא זרע אמת. ואחר שכיסוערים צילה אמרתי זכרתי לה חסד נעורך דווקא יותר מאשר עלו למעלה מן העבוד דכתיב, והיא תבחה חולה משום דשפלות הנטייה בשורוק, עשה כל זה הגידול למעלה מטעם הנד. וזהו לסורקה בני אתונו פירוש אוסרי לגפן עד שהגדיל למעלה, ואומנם יותר עליון מזה, ומשם היה עיקר סיבת הגידול, אז היא לסורקה שורוק ונקרא שורקה נוקבה, לפי שבחינת נוקבה דקליפת מצרים נקרא אתונו, ושם נתעתיך סורק, כולו זרע אמת להפך הקליפה חולה. וזהו בני אתונו לנגד, בני אתונו דקליפה הוא מה שכתוב בנים אתם חולה, ברק הרד אברו נקרא זרע אמת, וזרע אמת זה הגדיל למעלה מעלה, עד שכיסו ערים צילה גם לערים הגבוהים שהוא חסק גבורה תפארת דעתיק יומין חולה, וכנן. שזהו למעלה מבחינת משיח גם כן, כמו שכתוב אפס בלתך חולה. כמו שכתוב במאמר אחר בעניין עד דוד הגדיל, בבחינת גדלות דעצמות אורן סוף, לקבל מכל מרחב דעצמות ממש, נקרא ארץ חפץ חולה חידוע ודל. טוב, רק נודיע שאנחנו מתחילים, שהתחלנו הכוונה. לא רואה שנכנסים היום, כנראה או בבישולים או בניקיונות או במנוחה. רק שנייה. יש פרסי ואחרי זה יש שלוש בריתות, וגרשון בא בשלוש. בשעה שלוש. מצוין, מצוין, יופי. כן, נשאר לי בשבילכם. תיקחו גם, אם תבואו, אז תיקחו גם בשביל אילנה, אברהם, ובשביל האחות שהבעל, עכשיו זאת שעובדת אחות שהבעל שלה נפטר, שכח לי הרגע את השם שלה, איך קוראים לה? אורה, לא, אורית, כן, לך יש סנדק אחד, זה שלא הגיע היום. גם לסימה, כן, גם לסימה. בסדר. אתם יכולים לקחת חבילה לכל הצפון, בחבילה יש 8, זה קצת כבד, כל ספר הוא, כמו הספרים הקודמים, טיפ טיפה פחות, כל ספר הוא. כל חבילה ארוזה זה 8.
אתם באים עם אוטו? רציתי לכת. אז תביאו משהו, בסדר. אז תיקחו למי שאתם יכולים. תיקחו לסימה, לאורית, לאילנה. ולעצמכם כמובן. בסדר גמור. טוב, ספר התניא 5. לא צריך להתקשר, לא צריך כלום. יש את הדלת, מצד ימין של הדלת, מטר מצד ימין של הדלת, יש את הספר. אתם יכולים לקבל אותו בעזרת השם. בשמחה רבה, פשוט לקחת. לא צריכים לבקש רשות, לא צריכים כלום. פשוט לבוא ולקחת. או ברוכים הבאים לגברת וולף, אנחנו מאוד שמחים שאתם פה. אז... אנחנו מתחילים את פרק צדיק חית. עכשיו שימו לב, פרק צדיק חית, דבר ראשון זה הפרק האחרון במאמר הארוך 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 של שער התפילה. אחרי זה נשאר לנו עוד מאמר של שבעה פרקים, נדמה לי. שבעה, רק רגע אני אגיד לכם. שער התפילה. כן, מה שאמרתי, נשאר שבעה פרקים של עוד מאמר קצר, זה למעשה, כמובן זה חידושים עצומים, אבל זה קרוב למה שלמדנו, ואז גמרנו את כל הספר, תראו את הכוח של ההתמדה, יוצא שאלה שלומדים איתנו, זה הספר חסידות השני שאנחנו גומרים של האדמו"ר האמצעי, פלא פלאים. אז יוצא שתוך כמה שבועות אנחנו בעזרת השם, בעזרת השם יתברך ובישועתו, מסיימים את הספר, ופשוט החסידות, אני בימים האלה הייתי צריך לעבור איזה ניסיון של, שגרמו לי עוגמת נפש חזקה מאוד מאוד מאוד, וכמעט ולא עמדתי בניסיון. אבל כל פעם שהייתי מגיע לחסידות, יצאתי מעוגמת נפש. כל פעם שעוגמת נפש, כמעט לא עמדתי בניסיון. קשה, כשאדם עושה עליך רע, זה קשה, עם כל אהבת ישראל, ועם כל הכל. קשה. אבל כשהגענו לחסידות, החוצה, יצאנו מזה לגמרי. אחרי זה שוב פעם זה בא, אז שוב חסידות, שוב פעם זה בא, שוב חסידות. אז כל מי שנופל לחושך של הנפש הבהמית, הוא יצר הרע. אז ילמד חסידות, או בשיעור בזום, או מוקלט, והוא יצא מזה. ברוך השם. כמובן, הקדוש ברוך הוא נותן דרך רבותינו נשיאנו, עד הרבה, כמובן, ברור. טוב, אז עכשיו מתחילים, את ה... הסבר של פרק צדיק חטא. צח. כמובן זה הולך על כל הלימודים שלנו לזכות כל עם ישראל, אלא יוצא מהכלל. מה זה ציבור? צדיקים בינוניים רשעים, לזכות כולם, כדי שיבוא משיח, אז לא יהיו רשעים, יהיו רק צדיקים. אם מישהו עשה לך רע, מה תברך אותו? מה תברך אותו? מישהו עשה לך רע, רע אמיתי. מה תברך אותו? שתזכה למשיח לנו. אם הוא יזכה למשיח, אז הוא כבר לא יהיה רע, לא יעשה רע. הוא יתחרט על הרע, הוא יחזור בתשובה. אז הברכה הכי טובה לכל מי שעשה לנו רע, זה שתזכה למשיח. וזה הולך כמובן לזכות החיילים שלנו, ולזכות כל הנשמות של עם ישראל. ולזכות החטופים, והיום
נעלם בחור בן 14, רועה צאן, אני מקווה שמצאו אותו כבר. ולזכות הפצועים. וזהו גפן ממצרים תסיע. מי זה גפן ממצרים? עם ישראל. גפן. עכשיו, איך כותבים גפן? אז למה אני שואל את זה? כי זה מה שיהיה כתוב בשורות הבאות. גפן, כותבים ג' סגול מתחתיו, פ' סגול מתחתיו. למה זה משנה? כי תכף נראה שיש סגול תחתון וסגול עליון. למדנו את זה בשיעורים קודמים. הפרק הזה הוא קצת קבלה, אז מי שלא כל כך מבין, לא לי, הנשמה מבינה. מה שנבין, נבין, מה שלא, כשיבוא משיח, נבין. התחלנו לפני כמה דקות. אז מה זה הסגול הראשון? הסגול הראשון זה שלוש ספירות. חסד, גבורה, תפארת. מה זה הסגול השני? שלוש ספירות, שמעל מאלו כתר חוכמה בינה. אז בואו נראה, תכף נראה מה זה, בשביל מה מזכירים את זה בכלל, שיש סגול כזה, סגול כזה. אז חלק בפרקים הקודמים דובר, ופה יהיה עוד תוספת. מה שאמרנו הרגע, הנה זה כתוב פה. יש שני סגולות, מלשון סגל. הנקודות, הניקוד סגל. אחד תחת הגימל, סגול מתחת הגימל, והבית תחת הפי. ואין סגול התחתון וסגול העליון. נו, אז מה זה אומר? תכף נראה. כולה. עכשיו הוא יתחיל. וביאור עניין סגול העליון הזה, כבר אנחנו למדנו בפרקים הקודמים, סגול העליון זה נקודה עליונה, נקודה מתחתיה, נקודה תחתיה, העליון זה כתר, זאת שמימין זה חוכמה, זאת שמשמאל זה בינה. עניין סגול העליון הוא כתר חוכמה ובינה. היינו, כאשר כבר גפן זה נסעה ממצרים לארץ ישראל, עד שהגדילה שם, עד שכיסו ערים צילה. היינו שנכסו ערים שהן נעבוד בצילה. והוא שלוש נקודות, זה כתר חוכמה בינה, או כמו שכתוב, והיא תבחה וירבחה מאבותיך. תכף נראה מה זה. עכשיו ככה, איך בכלל הוא התחיל לנו את המאמר, בפשט אדמו"ר האמצעי קודש הקודש, הוא התחיל לנו בכלל את המאמר באופן ש... יש שור, כן? והוא הביא את זה מהפסוק, נתעתיך סורק, שזה בדיוק אותו תהיה. מה זה השור? שור זה ירידה נוראית, נקודה משמאל, אחרי זה נקודה באמצע, אחרי זה נקודה מצד ימין, אבל הנקודה הזאת היא הכי נמוכה מכל הניקוד שבאלף, שבניקוד, שבאותיות ובעברית. בלשון הקודש. מה זה הנקודה הזאת הכי נמוכה? הנקודה הזאת הכי נמוכה זה בכלל עם ישראל זה גלות מצרים. שזה הנקודה הזאת ירדה עד מקום שאי אפשר לרדת יותר. מה זה בנפש שלנו? בנפש שלנו זה שאנחנו יורדים עד הביטול המוחלט לקדוש ברוך הוא. עכשיו, כדי להגיע לביטול יש אלפי דרכים. אחד, להתבונן בגדולת השם יתברך. ואז להגיע לביטול. שתיים, שאנחנו עוברים משהו בחיים שהוא מוריד אותנו עד הנקודה הכי נמוכה. עכשיו, זה טוב או לא טוב שהגענו עד הנקודה הכי נמוכה? אין דבר שהקדוש ברוך הוא עושה שהוא לא טוב. אם אדם מגיע לביטול, אז הפירוש של זה הוא שהקדוש ברוך הוא יכול לשרות עליו. והדוגמה לזה, הסברנו את זה כבר הרבה פעמים. הסברנו את זה הרבה פעמים. אם יש כוס מלאה מים, ואתה יש לך יין מובחר שעולה מיליון דולר, אתה לא יכול להכניס לי כלום אליי. למה? כי אני מלא ישו. הכוס שלי מלאה ישו. אבל אם הכוס ריקה מהישות,
אז אתה יכול למלא כמה, אם הכוס חצי ריקה, יכול למלא חצי וזה יתערבב במים. אם הכוס ריקה לגמרי, אז אתה יכול למלא את כל הכוס. אותו דבר ככה, מי שהוא נמצא בביטו, למה הוא עבר ביטוש נוראי בחיים, יכול להיות מכל מיני סוגים של ביטוש, אז יש מקום, אז הוא כלי להערה האלוקית. ובאמת אנשים שעוברים איסורים גדולים, יש להם פתאום שלב שהם קולטים שהם קדוש ברוך הוא איתם. אז הנקודה, עכשיו, מה קורה עם הנקודה הזאת של השורוק, הכי נמוכה, הנקודה הזאת של השורוק, שהיא הנקודה הכי נמוכה, מה היא נשארת שם? היא נשארת שם בגלות? לא, משם היא עולה, עד שנהיה צגול תחתון, ועד שנהיה צגול עליון, ועד שהיא עולה לכתר. זאת אומרת, הנקודה התחתונה זה הבסיס וזה השורש וזה האפשרות לעלייה אחרי זה. ולא סתם עלייה ולהתעקע איפשהו באמצע. עד לעלייה הכי גבוהה. עד למקום הכי גבוה שאפשר לעלות. זאת אומרת, אותה נקודה במצרים, זה היה הגלות, היה גלות נוראית במצרים. אותה נקודה, היא עולה דרך כל השלבים, סגול תחתון, סגול עליון, עד לנקודה הכי גבוהה בסגול, שזה הכתר. ולא סתם בכתר, אלא בפנימיות הכתר. אז כל מה שהסברנו לכם עכשיו במילים פחות או יותר פשוטות, אז עכשיו זה יהיה קצת עם מילים של קבלה. עכשיו, אז במצרים היינו הנקודה הזאת של השורוק הכי תחתונה, אבל הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, וכל אחד צריך לצאת ממצרים, מהמיצרים הפרטיים שלו. תלוי מה לומדים, אני לא יכול לענות ככה בלי שאני יודע מה לומדים. ואז הם כבר יצאנו ממצרים, אבל ההכנה ליציאה ממצרים היה דווקא המדבר. ובאמת לא היינו צריכים להיות 40 שנה במדבר, רק בגלל המרגלים שהלכו והוציאו דיבת הארץ רעה, התארך לנו ב-39 שנה, ורק אחרי 40 שנה נכנסנו לארץ. אחרי כבר שהיינו בארץ, אז זה נשאה גפן זה. נסעה ממצרים, זה יציאת מצרים, לאיפה היא נסעה? לארץ ישראל, ומה שם? עד שהגדילה שם, עד שכסו ערים צילה, זאת אומרת, זה כמו שאתה כבר במקום יישוב, ויש לך גפנים, ויש לך קרמים, אתה מסודר, מה שנקרא. היינו שנכסו ערים, מי זה הערים? אשא עיניי אל הערים, אנחנו אומרים בתהילים, מי זה הערים? אלו הם האבות, שנכסו ערים שהן האבות בצילה, למה הערים התכסו? כי הער, אם אתה שם עליו קרמים, אז הוא לא מכוסה קרמים, זה בפשט. אבל במה שלומדים פה, שהאבות, מי זה האבות? אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה, ויעקב זה תפארת, אז זה התכסה על ידי מי? זה סגול תחתון, זה התכסה על ידי מי? על ידי סגול עליון, שזה כתר חוכמה ובינה. האם עד כאן כולם הבינו או צריכים הסבר נוסף? אז, והוא, מי זה הכיסא הערים צילה? הוא שלוש נקודות, דקטר חוכמה ובינה, תכף נראה של איפה. זה לא רק עולה עד לקטר חוכמה ובינה, אלא זה עולה לקטר של הקטר, ושם גם כן לא סתם בקטר ובקטר, אלא בתוך הפנימיות שלו, שזה יותר גבוה מהחיצוניות. וכמו שכתוב, והיטיבך והרבך מאבותיך, מי זה אבותיך? אברהם יצחק ויעקב, שהם חסד גבורה תפארת. עכשיו, איך מגיעים לדרגות הנפלאות האלה? זה לא
סתם ככה, לא עשית, שתית קפה ואכלת פיצה, אז הגעת לזה. לא, על ידי קיום התורה והמצוות של ארץ ישראל דווקא. יש, כשיש בחוץ לארץ, אז יש המון מצוות שלא עושים אותן. שזהו בארץ ישראל על ידי קיום המצוות ששורשן בבחינת מקיף, דכתר חוכמה ובינה. אז על ידי קיום המצוות, שהשורש שלהם הוא בבחינת המקיף של הכתר חוכמה ובינה, המקיף של הכתר חוכמה ובינה. שמה השורש של מצוות דווקא של ארץ ישראל, שלמעלה משורש האבות, שאין בחינת חסד גבורה תפארת. עכשיו, מה זה צל? יש שני סוגים של צל. צל אחד, ואתה עומד, השמש מעליך, אתה רואה את הצל שלך למטה. אבל יש עוד צל. יש צל, למשל, שאתה נמצא מתחת עץ, אז כל הצל מכסה אותך. ומה שכתוב צילה, זה הסוג השני פה עכשיו. ומה שכתוב צילה, לפי שהמקיף של כתר חוכמה ובינה של ידיעה מצוות עכשיו, נקרא צל. עכשיו, למה זה נקרא צל? אז הפסוק אומר, השם צילך על יד ימיניך. אז אם לא מבינים את הפסוק הזה, זה לכאורה חוצפה, מה להגיד על השם יתברך שהוא הצל שלנו? אז לא, מה זה השם צילך על יד ימיניך? תקלו, תעשו בבית. קחו את היד, אתם רואים את הצל שלכם? עשו ככה, יד עושה ככה, תעשה ככה, יד עושה ככה. נסביר את זה במילים פשוטות, למרות שיש לזה הסבר של פנימיות. במילים פשוטות, מי שעושה טוב, הקדוש ברוך הוא עושה יותר טוב. מי שעושה רע, הקדוש ברוך הוא גומל לו את זה. זה לא חייב להיות באותה שנייה, זה יכול להיות אחרי שנים. זאת אומרת, השם צילך על יד ימיניך, זאת אומרת, איך השם יתברך מתנהג איתך? לפי איך שאתה מתנהג. עכשיו, הדוגמה הכי חזקה לזה זה שמחה. דוגמה הכי חזקה לזה זה שמחה. אנשים חושבים שעל ידי עצבות וזה, אז יהיה רחמנות וכו', בדיוק ההפך. היות והשמחה מבטלת את הדינים. אז דווקא אם אתה בשמחה, אז נותנים לך בשמחה משמיים. והעצבות דווקא מעוררת דינים. זה מאוד לא טוב להיות בעצבות. אז כמו שאמרנו לכם בתחילת השיעור שחלקכם לא היו, הייתם. אז ביומיים האחרונים הייתי צריך לעבור איזשהו ניסיון של עוגמת נפש ממעשים שעשו, מעשים שעשו. והיה לי עוגמת נפש נוראית. אז מה עושים? אז בורחים אלא שמתי שאתה לומד חסידות, לא משנה אם זה אדמור אמצעי, כל אחד מהדברים, או טניה, אדמור מבקר, אז אתה פשוט יוצא מזה. אתה פשוט, אחרי זה זה חוזר, יותר חלש. אז יכול לחזור עוד פעם, יותר חזק, אתה שוב לומד חסידות, שוב יוצא מזה. אתה רואה שהחסידות ממש מצילה ומגינה, ממש כפשוט. למה? חסידות זה לא אור, חסידות זה מאור. חסידות זה מאור. גם האדמו"רים שלנו הם לא אור, הם מאור. אז המאור והשורש של האור, אז אתה לא יכול להיות בדיכאון או בעוגמת נפש. כמו שכתוב, השם צילך, אז מה זה אמרנו שהשם צילך על זה? אז על פי פשט, אתה עושה טוב, אתה מקבל טוב, מי שעושה רע, וכולי. עכשיו, פה מה זה השם צילך? אז פה זה התורה והמצוות שלנו. אתה עושה תורה ומצוות מלמטה, הקדוש ברוך הוא נותן לך את האור מלמעלה. זה נקרא שהוא עוסק בתורה, שכאילו הקדוש ברוך הוא לומד תורה ומצוות. וזהו מלמעלה למטה. שהקדוש ברוך הוא עוסק בתורה ובמצוות.
למה הקדוש ברוך הוא עוסק בתורה ובמצוות? א', זה מצד ממילא, וב', אם אתה עושה, אז הוא עושה מה שאתה עושה. וכך אם מטה למעלה מן התורה ומצוות, אז כשהקדוש ברוך הוא עוסק בתורה ומצוות, זה מלמעלה למטה, זה אור ישר. וכשאנחנו עוסקים בתורה ומצוות, זה אור חוזר. וכך אם מטה למעלה, אז מי עושה ממטה למעלה? אנחנו, מן התורה ומצוות, זה כנסת ישראל. כנסת ישראל זה כללות נשמות עם ישראל. שעולה בבחינת מקיף דאור חוזר. אז מה אמרנו? שתורה והמצוות שלנו זה אור חוזר, שעולה חזרה למעלה. עכשיו תגידו לי, אור ישר מהקדוש ברוך הוא אלינו, ואחרי זה אור חוזר, האור חוזר מגיע עד לשורש של האור ישר, או האם הוא עולה יותר גבוה מהאור ישר שירד, מהשורש של האור ישר? יותר גבוה, וזה כל העניין. זה כל העבודה שלנו פה בעולם הזה, כי זה התוספת. כל הכבוד. כי זה התוספת. בעזרת השם. כולם. זה התוספת. עכשיו, ברגע שיש לך גפנים על כל ההר, מה הם עושים הגפנים על כל ההר? צל. אז הצל הזה שפה זה בפשט, ובחסידות מה זה? הצל הזה זה האור חוזר, שהוא מאוד נעלה, תכף נראה עד כמה הוא מאוד נעלה. כצל הארץ שגובהו מאוד נעלה. והנה באמת צילה דגפן זהו, למעלה משלוש נקודות דקטר חוכמה וביטה. או, מה כתוב פה? יצאו, הגפן נתעתיך שורק. שורק לשלוש נקודות, שהנקודה האחרונה הכי נמוכה מכל הניקרות, והיא הייתה במצרים בגלות, או שאדם הוא שבור לחלוטין, והוא בביטול גמור לקדוש ברוך הוא. וזה עלה עד הכתר. אבל פתאום פה, קודשת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים אומר לנו שיש עוד משהו. ולא רק על הדקטור, זה עלה למעלה מהדקטור. זה הצל של הגפן. האם כולם הבינו או שצריך להסביר את זה? ברוך השם. לומדים דרך חיים. של קודשת אדמו"ר אמצעי קודש הקודש, שהיה הבן של האדמו"ר הזקן בעל הדת. שנקרא הסגול העליון כנ"ל. זאת אומרת שהצל מגיע יותר גבוה מהכתר. והנה ידוע דשורש האבות בכתר. אז איפה אבות שווה חפץ בו התפארת? איפה השורש שלהם? בכתר. אז איפה בתוך הכתר? היינו כתר חוכמה ובינה שבכתר. אז מה יוצא פה? יוצא פה שהשורש של האבות, השורש של האבות, האבות הם חפץ בו התפארת, אבל השורש שלהם הוא בכתר חוכמה בינה של הכתר, מקום גבוה מאוד מאוד, שבכתר עצמו. והנה במשיח, שהוא כנסת ישראל, בזה אנחנו נסיים, כי עוד מעט שבת, והנה במשיח, שהוא כנסת ישראל, כתיב בגבה ונשא מסיטרא דאברהם, מצד אברהם ויצחק מאוד, מסיטרא דיעקב, אפילו מצד יעקב, שזהו חסד גבורה תפארת דעתיק יומין. מה זה עתיק יומין? עתיק יומין זה פנימיות הכתר, וחסד גבורה תפארת של עתיק יומין של פנימיות הכתר, שזה למעלה מכתר חוכמה ובינה של ארי חנפין. מי זה ארי חנפין? חיצוניות הכתר. פה מדברים על חסד גבורה תפארת של פנימיות הכתר, שזה יותר גבוה מכתר חוכמה ובינה של החיצוניות הכתר.
כידוע דחסד דעתיק יומין, החסד של עתיק יומין מלובש בגבול התגלתה, גבול התגלתה והראש של ארי חנפי. בעזרת השם כולנו נבין את זה. כשיבוא משיח בטוח נבין את זה. טוב, היות והשבת מתקרבת, צריכים לרוץ, אז אשריכם ישראל, ניתן פה סימון. בסדר. ואנחנו ניתן ברכה כללית, כל הברכות שברכנו, כל הברכות שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, שייתן לכם, שיהיה לכם שבת שלום ומבורך, והכל בשמחה נוראית, אך טוב החסד, כל ימי חייכם, בשורות טובות, כל טוב סלע.